שלום עליכם, מלאכי השרת, אתם כאן איתנו במהדורת הקיץ של הסרט הגדולים, וגם נדב אלימלך כאן. שלום, יניב קוזין. מה נשמע? מתישהו נגוון את מלאכי השרת? לא. כך מתחיל השיר ביום שישי. מה שנקרא. כן, אני בסדר, איך אתה? אנחנו לקראת סוף שבוע. אני בסדר גמור. כן, היה שבוע טוב. היה שבוע טוב, היה שבוע מעניין. קרו כמה דברים עצובים במהלך השבוע הזה, אבל זה לא לשם ככה נתכנסנו. לא, אנחנו התכנסנו לדבר על הדברים החשובים, המעניינים, גם בזווית המצחיקה. גם בזווית המצחיקה. עת אנחנו מצלמים את התוכנית, אנחנו כבר עמוק בתוך פגרת הקיץ, אמיתית, הדממה של הכנסת. אבל עדיין נביא לכם כמה דברים שקרו כאן במהלך השבוע, ונתחיל עם, שאתם יודעים, אם לא היה שבוע עמוס, זה היה לגמרי במקום הראשון. התפטרותו של חבר הכנסת אלי אביטר במקום העשירי. לגוש שלנו יש שני ראשים. יש את לפיד ויש את גנץ שמאוד רוצה. לדעתי מדובר באסון. ההיגיון אומר שהיינו חייבים להתאחד סביב יאיר לפיד כדי לנצח. המחנה הממלכתי קם על שני יסודות, לערער על מנהיגותו של יאיר לפיד ולשמר את האופציה ללכת לקואליציה עם נתניהו אחרי הבחירות. כבר לא חבר כנסת. חבר כנסת לשעבר אלי אבידר התפטר מהכנסת, החזיר את המנדט לישראל ביתנו, כי הוא עכשיו יניר איפה? ישראל חופשית ודמוקרטית. יפה מאוד. התוספת הדמוקרטית, כן? זה היה בגלל שיש כבר ישראל חופשית. הכי מצחיק ש... אתה יודע מה? הסיפור הזה הוא, אני חושב שמספר את כל הסיפור של אלי אבידר. הוא מתקשה לקבל ביקורת. אמרו לו, ישראל חופשית זה שם של עמותה קיימת. כבר די הרבה זמן, אורי קידר, עמותה חילונית כזאת. לא, זה ישראל חופשית בראשות אלי אבידר. הגישו עתירה, רצו לפצוע, אז הוסיפו את הדמוקרטית, אבל הכל בשקט בהיחווה. וזה גם המצב עם אלי אבידר. אומרים לו, אתה לא מביא קולות. כל הסקרים מביאים 0.0 אחוז. לא, הוא רץ עד הסוף. 0.0 אחוז, כמה אנשים זה? זה יכול... שאלה טובה, אתה יודע מה? זה כי זה 0.0000 אחוז מסוים, 2, 9, 3, ואז יש כמה. נכון. הייתי שם במסיבת עיתונאים הזו. איך היה? היו שם מעט מאוד פעילים, צריך לומר. טוב, זה היה בכנסת. אולי אפשר, כן, אפשר לספור על... שתי ידיים, כן. שתי ידיים. כן, כן. לא היו שם הרבה פעילים, אבל אלי אבידר אמר, אני רץ עד הסוף. כן, התחיל לדבר במונחים של חיבורים, יניר. בגלל זה הוא התפטר גם מהכנסת. לא שולל כבר את עניין החיבורים. הוא אומר, רגע, בוא נחכה שמרץ יסיימו בשבוע הבא את הפריימריז שלהם. אולי איתם זה יגיע. למה שמרץ תרצה אותו ואת ה-0.000 אחוזים? הפעילים שם ראו אנשי תקשורת כמובן שכעסו עלינו, למה אנחנו בסקרים ועושים סקרים כל ערב? כי צריך לזכור את האירוע הזה. לדעת. אבל מה הם אומרים? כי הסקר שעכשיו הוא נכון להיום, וה-0.000 הזה גורם לאנשים בעתיד להגיד, הוא לא באותו אחוז החסימה. אז זה משהו בסקר הבא נגיד שאנחנו מצביעים לו. כי צריך למצוא שם בפלונטר אמיתי, ישראל חופשית ודמוקרטית, גם נראה האם באמת... גם היו 2%, זה לא היה עוזר לו. זאת האמת. אבל אלי אבידר עובד פשוט, מתפטר מהכנסת, נותן את עצמו, אומר, אתם רוצים שאני לא אסוף קולות, אפילו לא 100, 200, 300 אלף, שריינו אותי, זה פשוט מאוד. אוקיי, אנחנו עוברים... אני משפיע לבזבז ולשרוף מהקולות. כלום. נעבור עכשיו למקום התשיעי, אחד שעוזב ושניים שחוזרים, אחת שכבר הייתה פה, בקיצור, הח"כים השווים אל הכנסת במקום התשיעי. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. חבר הכנסת, אני כבר יכול להגיד, מישל בוסקילה, בבקשה. ברוך הבא. חברת הכנסת טלי פלוסקוב, בבקשה. ברוכה השבה. תודה רבה לשניכם, ברוכים הבאים, בהצלחה במעט הזמן שנותר. מעט הזמן, מעט מאוד, חודשיים. מה הם יעשו פה? עכשיו תראה, אפשר לצחוק עליהם, להגיד את זה והכל, אבל בסוף צריך להיות 120 חברי כנסת. עבר כאן פרש, אין מה לעשות, צריך שיהיה כאן מישהו, בני בגין, אתה יודע, בסוף צריכים שיהיו חברי כנסת, כאן, 120. והם נכנסים, אבל אתה יודע, זה לא נעים. לא נעים לראות אנשים שבאים לעבוד
אין זמן נתון שבכנסת אין 120 חברי כנסת. חייבים להיות. כלומר, צריך להיות תמיד. זאת אומרת, גם הבא בתום הרשימה יכול להגיד, כמו שהילה שי וזן אמרה בתקווה חדשה, אני לא רוצה לחזור לשלושה חודשים, לא חושבת שזה נכון, בלה, בלה, בלה. יכלה לעשות את זה. יכלה לעשות. בא מישל בסקילה. לא. אז מישל בסקילה הגיע. אני רוצה לומר, לגבי טלי פלוסקוב, אין שם שרים נורווגים שהתפטרו במסגרת הנורווגי, הם שם, צריך למלא את החלל הזה. לעומת זאת, בתקווה חדשה, השר יכול, השרים שנתפטרו במסגרת החוק הנורווגי יכולים להתפטר ולחזור להיות חברי כנסת. אבל מי יהפוך אותם לשרים בחזרה? תוספת. אף אחד לא יהפוך אותם, וזו הסיבה. בוודאי. ולכן מישל בוסקילה נכנס, ונכנסה עוד אחת השבוע, כי אמרנו שאלי אבידר התפטר, שאלת מי נכנסה במקומו. אז נכנסה במקומו, הנה אנחנו נוכל לראות את זה. שרון רופא אופיר. היא חזרה לכנסת. אגב, זה מקרה עצוב מאוד, כי אנחנו ראיינו אותה כאן יום לפני ההודעה הדרמטית של אלי אבידר שהוא מתפטר מן הממשלה, והיא דיברה על הדברים שהיא רוצה לעשות, וזה... הנה, יש לך הזדמנות עכשיו חודשיים. הנה, בחודשיים לעשות הכל. מה שנקרא, אלי אבידר לקח, אלי אבידר נתן, יהי שם אבידר מבורך. טוב, אנחנו ממשיכים במקום השמיני עם חוק הפטנטים. יש בכנסת הרבה כאן... כמו הפטנט הזה... החוק הנורווגי, יש פטנטים אמיתיים, בבקשה, במקום השמיני. אני רוצה גם להגיד כמה דברים בהקשר לחוק הפטנטים. אנחנו למדנו בשנה האחרונה בבית הזה שיש פטנטים. אז הנה, גם לי יש מספר פטנטים שאני רוצה ככה לתזכר את הצופים של ערוץ הכנסת. פטנט הראשון שאופוזיציה רשמה על עצמה זה לעוות את המציאות. נכון, לא נכון, דבר בביטחון. זה הפטנט שלהם. מה זה משנה מציאות? מה זה משנה עובדות אם אנחנו צועקים? בסדר, זה הפטנט שלהם, שישארו עם הפטנט שלהם. אני לא מקבל את הפטנט הזה. מוסי, אתה עושה רעש, אין לך פטנטים. אם היה לך פטנטים, היית מתעניין, חבר הכנסת רז. כן, צריך לראות לך. פטנטים. אתה עם הפטנט שלך לא פטנטים? פטנט. פטנט, כן. כן, טוב, זה מה שנקרא מלא מרגעי השיא של הכנסת. אבגני סובה מדבר על פטנטים כל הזמן, אבל גם ליושב-ראש המפלגה שלו, שאנחנו עוד מעט נגיע אליו, גם יש כל מיני פטנטים בשרוול. נו, מה נאמר, גם אלה לא מי יודע מה הפטנטים יוצאי דופן. אנחנו נדבר בהמשך על עוד פטנטים מסוימים של חברי ימינה שמתפטרים ורוצים לפטר ורוצים להקים סיעות. אחלה פטנט. כן, זה בסדר. להקים מפלגה, להיות חבר סיעה, ואז לפרק אותה לגורמים, לרסיסים, לפטנטים. אל תקדים את המאוחר, בבקשה לך. פטנטים, מה זאת פטנטים היו לנו בשבוע? יש פטנט, אני אגיד לך איזה פטנט יש, של יושבת ראש מפלגה, לא יכולה להיות בכנסת. הנה, אתה רואה? זה פטנט. והיא, כמובן, אדר מוכתר, עם ספק דחקה, ספק מפלגה אמיתית שלה, הצעירים בוערים, מגיעה לוועדת החינוך, איך לא? בשביל הפרובוקציה במקום השמיני. השביעי. אני משלמת לכם מספרת. וואו, מכם, ואתם תתייחסו בכבוד לא רק לכם, אלא גם לאזרחים שרוצים לדבר. אני לא יותר, לא פחות חשובה מכם. עם כל הכבוד לטייטל של חבר הכנסת, אתם עובדים בשבילי. סליחה, אני עכשיו קורא לכולם לסדר. אבל תבינו כמה המערך פה מושחת. אפילו לי לא נותנים לדבר, משתיקים אותי. אני לא משתיקים אותך, נתן לך לא הזמן. בבקשה, שמתחילה להעליב חברי כנסת, אני תוחם את הקו. את עורכת פה, והזלזול בנבחרי ציבור הוא לא מקובל. גם אם את הורה בוער, אין פה. לא, לא, אני מצטער, אני מבין שזה טוב בשביל הפייסבוק שלך, אבל בבקשה. כן, אתה יודע, אדר מוכתר, ילדה בת 20, מקימה מפלגה, מפלגת צעירים בוערים, יושבת ראש המפלגה. היא לא יכולה להיות חברת כנסת לפי החוק, הגיל שלה לא מאפשר לה להיכנס ולהיבחר לכנסת. אז אין בעיה, היא אומרת, אני אעקוף את זה, תהיה רשימה, ידעה לא מפרסמים ברשימה, אני אהיה שרה, אני אהיה ברשות המבצעת. מה שחשוב. שרת הבינוי והשיכון, היא אומרת לי השבוע בראיון שאני מראיין אותה, וזה אני מבין אחרי שהתראיינה אצלך בגלי צהל. ואמרה שהיא רוצה להקים משרד מיוחד שיעסוק בדיור. ואמרנו לה שיש כזה אחד. אז הנה, ישמעה יניר מהרעיון שלך לרעיון שלי. בא לפה, הבינוי והשיכון. תשמע, הסיפור הזה, ואתה עוד מעט תגיד משהו לגבי ספציפית עליה, נותנים הרבה ביקורת לתקשורת שהיא מהדהדת את זה. צריך להגיד את האמת, זאת מערכת בחירות ארוכה. ארוכה מאוד, ארוכה מדי. מאוד מאוד. יש גבול כמה אפשר לדבר על סמוטריץ' ועל בן גביר ועל אם התחברו או לא התחברו, ועל התוספת שמוספת של אייזנקוט.
יש גם קוריוזים, ונותנים להם את הבמה כל עוד ממסגרים אותם בדרך הנכונה, וזה הקוריוז, היה גם את פייגלין בזמנו, ותמיד היה את עלי ירוק, והפעם זאת אדם מוכתר. וצריך לומר, כאשר מצטרפת מפלגה לבחירות, להתמודדות בבחירות, צריך לסקר אותה, צריך לדבר עליה, צריך גם עליהם לדבר. אי אפשר לדבר כל הזמן רק על המפלגות הגדולות, נכון? בסוף, אם לא ידברו על המפלגות הקטנות, אז איך הם יגיעו לתודעה של הציבור ובכלל לנסות לעבור את אחוז החסימה, ואז אנחנו תמיד נשארים עם אותם אנשים, עם אותם פוליטיקאים, וזה מה שאומרת בין היתר הדר מוכתר. תראה, אני רוצה להגיד, כשראיינתי אותה וראיתי אותה עכשיו בקטע הזה, אני לא יודע אם זה אמיתי. שאלתי אם זה גימי, האם זה שפיטה, האם באמת יש מישהי כזאת הדר מוכתר. מותק מורדכי. כן, בדיוק. מה, את באמת רוצה את גימי? כי היא כוכבת רשת, יש לה הרבה עוגבים. אז את רוצה לעשות סיבוב על כולן? היא אומרת, אני שם, אני הולכת לזה, אני רוצה להיות פוליטיקאית, רוצה להיכנס ולשנות. עכשיו היא אומרת הרבה דברים מאוד מאוד גדולים בסוף, כן? להיות שרת בינוי ושיכון ולתקן כל הכבוד והצניעות, את ילדה בת 20. מה שאחרים לא הצליחו, כנראה שגם היא לא תצליח. אבל זה לא העניין. אני רוצה לומר, בסוף אתה רואה אותה איך היא בוערת באמת, בהנחה שהיא אמיתית והכל סבבה וזאתי באמת. אנחנו צריכים עוד אנשים כאלה כנראה בישראל. שבע! כי ב-2011 הייתה כאן מחאת דיור, כן. שהמחירים עוד היו הרבה פחות נמוכים. בשנים האלה המחירים השתלשלו אפילו יותר, ואין מחאה, והציבור זורם עם זה שמחירי הדיור. אני אגיד לך דבר או שני דברים על העניין הזה. זה נכון שהיא מעלה סוגיות נכונות, כן? יוקר המחייה כאן הוא דבר נכון, היא עושה את זה בצורה מאוד נגישה גם לחבר'ה הצעירים, וזה טוב שהיא עושה את זה. השימוש שלה בפלטפורמה הפוליטית כאילו מכחיכה אותה בסופו של דבר. זאת אומרת, אם היא הייתה מתחילה כאן איזושהי תנועת מחאה אמיתית, אותנטית, אז היה לזה הרבה יותר רצינות. כשזה עובר כאילו מקימה מפלגה וקוראת לאנשים להצביע לה, זה מכחיך אותה, זה לא מביא קולות. והדבר הכי גרוע שיכול לעשות זה לגרום להרבה מאוד אנשים תמימים שחושבים שיש סיכוי להצביע לה, לסוף את הקולות שלהם ולא להשפיע במקומות שבהם באמת אפשר לעשות את השינוי, יהיה המקום אשר יהיה. אני אוסיף על זה שלא תמיד בתוך הכנסת ובתוך הממשלה משנים דברים. נכון. הרבה פעמים משנים דברים כשאתה בחוץ, כשאתה לוחץ על הפרק. מה גם שהיא גם לא תהיה בכנסת או בממשלה. אז חבל. אז אנשים שצופים בזה, חבל לסוף את הכל. אבל היא לא רוצה להיות בממשלה, היא רוצה להיות ברשות המבצעת, בסדר, שתהיה בקשר. שרת הבינוי והשיכון. אנחנו במקום השישי כעת עם מישהו שגם הצליח, מה שנקרא, לעשות אקזיט מצוין. בוער, זה נכון. אקזיט מעולה. סגן השר עד לא מזמן, מתן כהנה, בסוף הדיון מקבל הפתעה, הנה. היום לפני 50 שנה קיבלו החלטה שהעולם הזה לא יכול להתקיים בלי מתן כהנה. ולכן הוא הצטרף אלינו. לאכול אין לי בעיה, לחתוך הייתי מציע שמישהו אחר יעשה. לא, אבל אתה שתקים בין השיניים, יותר טוב. עליי. יושב ראש סיעת המחנה הממלכתי. יש כבר סיעה כזו בכנסת, יניר? נכון, כי היו צריכים לעשות, אנחנו נגיע עוד מעצב. אל תקדים עוד פעם את המוחה, נגיע לפיצולים ועניינים. אבל העניין של הסכין בין השיניים, וגם החזקת סכין, אתה בן 50, נתן כהנה. הוא גם טייס. אין שום בעיה. קודם כל הוא לא נראה בן 50, הוא נראה מצוין. נראה מצוין. נראה מצוין, נגיד. אבל כאילו אבל זהו, מתן כהנה, רמבו, הטייס, הזה, הסחי, מפקל קפה. אגב, הוא מכניס את הסכין בין השיניים, אבל הוא מחזיק בידית. שמתי לב לזה. זאת אומרת, הוא לא שם את הסכין בין השיניים ואז חותך את האוכל. חלילה, חושש לחתך. זה קצת מגיד. אבל כן, אבל כל הקונספט הזה, אבל אין ספק אם מדברים על מתן כהנה ספציפית, שיחק אותה. ובענק. יש לו בית חדש? יש לו בית חדש, יש לו הוא בית. הוא יהיה בכנסת הבאה? כנראה. כנראה. הוא במקום התשיעי במחנה הממלכתי, לאט לאט מה שנקרא. אבל בכל מקרה הוא מביע אי אמון מוחלט במספר 2 של המפלגה שהוא היה בעד לפני רגע, שזה כמובן הרוח הציונית, איילת שקד. העובדה שהוא עוזב אותה, זה מכה די קשה. מכה בכנף. למה? לא הבנתי את הבדיחה. לא. כי הוא טייס. זה, תראה, זה... עלי הגג, כל הגג הזה הסתיים, אני חושב. עם הבדיחה. כל הסיפור הזה של מתן כהנה והמחנה הציוני, צריך לומר, זה משהו שמי שמפסידה העיקרית היא הילד שקד והרוח הציונית. כי בסוף אותם אנשים ילכו ויצביעו למחנה הממלכתי, ומזה היא חוששת, ולכן היא יוצאת במתקפה, לא רק היא, גם יתר חבריה, האוזר, הנדל, יוצאים במתקפה נגד המחנה הממלכתי, נגד גנט. יש לומר שהילד שקד אפילו אומרת לחברה, טוב, מתן כהנה,
כהנא, שהוא הפך להיות שמאלני. בטח, בדיוק. כמה נוח, הרי אוטומטית ברגע שעוזבים אותה, נהיים שמאלנים. זו שרוצה לדבר על אחדות ועל ממשלת אחדות. בסדר, השמאל זה לא בושה, אבל שדע שאתה בשמאל! בדיוק. אוקיי. עכשיו בוא נלך למקום. אז מזל טוב למתן כאן, גם איתן. גם שהוא עבר לשמאל וגם שהוא בן 50. עכשיו אנחנו למקום החמישי, דיברנו מקודם על פטנטים, קבלו את הקונץ פטנט של יושב ראש ישראל ביתנו. איך שומרים על מה שנקרא שלטון, איך שומרים על ממלכתיות. איך שומרים שלא תהיה עידית סילמן הבא. ככה. הרעיון שלנו, ועל זה אנחנו נלחם, זאת תהיה הצעת החוק הראשונה שלנו בכנסת הבאה, לאמץ נוהל יושב ראש כנסת. כל מה שאנחנו מציעים, שברגע שתקום ממשלה חדשה, זאת ממשלה חדשה שאפשר להקים אותה ברוב של 61 קולות, אבל כדי להפיל אותה, בשנתיים הראשונות הצטרכו 90 קולות. מה זה? מאוד פשוט, יניר. מקימים 61. אם אתה רוצה לפרק את זה, אתה צריך 90. בדיוק. דמוקרטיה, מה? פיקס. אני אומר אפילו, אני הייתי הולך אחרת. למה 90? לך על 100, תעגל כלפי מעלה. מה 90 עכשיו? בסדר, יושב ראש כנסת זה 90. אתה כבר ממציא חוק חדש? אתה מקשה על הפלת ממשלה, נותן 100. זה מה שישמור על יציבות שלטונית. עכשיו, אתה יודע... לא תצליח לפרק פה ממשלות. עכשיו, אתה יודע, מדברים על משילות, זה לא משילות, זה לגמור את הכנסת, כן? זה להפוך את ישראל הלכה למעשה במשך שנתיים למדינה עם שתי רשויות, שופטת ומבצעת, המחוקקת, תחוקק, אבל זהו. התקציב יהיה דרך אגב לשנתיים או לשנה אחת? כי אם זה רק לשנה אחת, אז בשנה השנייה לא יהיה תקציב? תהיה ממשלה, אבל בלי תקציב, וואו. כל החקיקה פה משתנה. תקציב יהיה אפשר להעביר ב-61, או ב-60 או 50, אבל לבטל אותו. אבל צריך 130 חברי כנסת. שזה בכלל, צריך להביא עוד 10 חברי כנסת נורווגים, שישלימו את המעצים שקיימים, ואז תראה. הצעת החוק של חבר הכנסת ליברמן, של שר האוצר, שר האוצר ליברמן. איננו חבר הכנסת. נכון, אגב, שזה גם. שר האוצר ליברמן, זאת הצעה שברעיון שיושבים וחושבים עליו, אומרים, בוא נה, מה אנחנו עושים? הכל לא יושב על קוצו של חוד, הכל יושב על בן אדם אחד, בוא נגדיל את הרוב. אתה יודע, אבל לא נגדיל אותו להפלת הכנסת ל-70 או ל-80. ל-90 חברי כנסת. אתה יודע, ואני שאלתי על התקציב, אם יהיה תקציב לשנה או שנתיים, כי בסוף תקציב, אם לא מעבירים אותו, זה מה שמפילים ממשלה. אבל אם מעבירים את החוק הזה, וחוק יוש שעדיין לא עבר, הוא מגיע שוב פעם לשולחן, וכשלא... זה מפיל לממשלה? מה עוקפת מה? אחר כך עכשיו לך לגייס 90 חברי כנסת ולהפיל את הממשלה, כדי שתקנות יוש ימשיכו במהלך בחירות. זה מסבך, לא כדאי. חוץ מזה שזה מאוד לא דמוקרטי. כביש עוקף על כביש עוקף. כן, כביש עוקף, אולי זה מה שנקרא D9 על הכל. אנחנו עוברים למקום הרביעי, השבוע זה קרה לצערנו הרב, נפרדנו כולנו מצביקה פיק, זיכרונו לברכה, המאסטרו. לא יכולנו לעשות את התוכנית הזאת בלי הסיפור המקסים של צביקה הקטן, צביקה האוזר במקום הרביעי. אני יליד 1968, ילדותי היה בשנות ה-70, זה היה שנים שצביקה פיק, 70-80 היה באמת הזמר הבולט, וזה היה צביקה פחות או יותר היחידי שככה... זה היה בסביבה. לא, שהיה בכיף כזה. וכל הגן... ובית ספר היסודי, הכיתות הנמוכות, אני כל הזמן קראו לי צביקה פיקה. וזה... גם לך. גם לך, זה... נכון, צביקה פיקה. אני חושב שכל הצביקה של שנות ה-70, הם היו צביקה פיקה. סחבתי את זה, ועכשיו שאת אומרת את זה, אתה מצמרר. אז כן, איזה טראומה נשארה לו. סחב את זה כל השנים, את צביקה פיקה. אני חושב... שבז'אנר המנוח ואני, אני חושב שצביקה פיקה הביא את זה לשיאים אחרים. ואז יושבים, מקבלים את ההודעה, יושב צביקה, אז הוא אומר, על מה אני אדבר? זה הזיכרון שלו, יעני. הזיכרון שלי מצביקה פיק, זה לא השירים ששמעתי כאשר הכרתי את אהבת נעוריי. זה לא השירים שעודדו אותי עת הייתי מדוכא. שהם קוראים לי צביקה פיקה. אני צביקה הקטן. אני צביקה הקטן. עכשיו, איך צביקה האוזר יוצא מהסיפור הזה שלא נקרא לו מהטבע על הצביקה פיקה?
הוא לא יוצא. אני למשל לא יכול. הוא לא יוצא. כמו שאני רואה אותו, אני עכשיו על צביקה פיקה. זה אוטומטית התחבר. ותן לו איזה פיקה. תתן לו איזה פיקה קטנה, בדיוק. כן. טוב, אנחנו נעבור עכשיו למקום השלישי. איך ממשיכים מכאן? כן, איך ממשיכים עם צביקה פיקה מכאן? אנחנו במקום השלישי. זה לא מצחיק, סליחה, עם כל הכבוד. אין חיבור. לא, לא, זה לא מצחיק. אין חיבור בין בן גביר לסמוטריץ'. זה טריקת דלת עם פתיחתה. קלה, אם אני רוצה. רגע, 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 אל תסגור. כזה. בן גביר במקום השלישי צועק, תחזיקו אותי, הנה. בלב שלם. אחרי שניסיתי בכל דרך להגיע לאחדות, ואחרי שבצלאל סירב בכל הוויתורים שלי, אני מכריז הערב על ריצה עצמאית של מפלגת עוצמה יהודית בבחירות הקרובות. זה לא באמת המסע ומתן, לא היה רציני, בצלאל לא בא למסע ומתן, כבר שבועיים אין מסע ומתן, ולכן האמירה כאן היא אמירה מפורשת. אני עדיין לא תורק את הדלת, אבל אני כן אומר בצורה הכי חד משמעית, אנחנו מתכוונים לרוץ, בעזרת השם גם לנצח. נותרה בי התקווה שהוא יתעשת ויבחר להמשיך ביחד, אבל אני מכבד את הרצון שלו לפנות לקהל הבוחרים של הילד שקד. תחזיק אותי, יניר, אני הולך מפה, בבקשה, לא, די. לא, טוב, בסדר, אבל אולי, אז עוד קצת, בסדר? כן. תראו, אני אגיד לך מה. זה כאילו לא פוליטיקלי. איזו התשה, עזוב, דבר, די, אתם מתישים אותנו כבר. לא פוליטיקלי קורקט להגיד, אבל ליבי קצת נחמר על בן גביר. הוא כל הזמן נזכר בסצנות של פעמים קודמות, שהוא דופק על הדלתות לרפי פרץ, שהוא רודף אחרי נפתלי בנט. באישון לילה. באישון לילה, כל פעם, ברגע אני כאן, אני כאן. הוא אמר, הפעם רס בן אנו, אתם לא תעשו לי את זה. אני מראש יודע שאני רץ לבד, אבל אני לא סוגר את הדלת. בכל זאת, אבל אני עושה את המסיבת עיתונאים הזו חודש ימים לפני סגירת הרשימות, כך שיש מלא זמן לנהל מסע ומתן. סמוטריץ', אני כאן, אני כאן, אני כאן. אם היה אומר בן גביר, למה אנחנו צוחקים? כי אם היה אומר בן גביר, אני מתחיל את הקמפיין שלי, ונגמר, נמאסתי מבצלאל סמוטריץ'. עשה שלט מאוד יפה, זה נראה איזה מתנס קליפי כזה. הגיע הזמן בן גביר. הגיע הזמן בן גביר ו... נמאסתי ממך, בצלאל סמוטריץ', אני לא רוצה לראות אותך יותר, לא רוצה לשמוע ממך, אני רץ לבד. הם אומרים, טוב, הנה, די, קיבל החלטה. אבל עושה כל כך ניר אורבך ואומר, כן, אבל אני לא לגמרי, ואם בכל זאת תרצה להתאחד, אני עדיין כאן. תראה, אם איתמר בן גביר כל כך בטוח במצביעים שלו, לך על וקהל זה. היד שלו, לך על ובזה זה. שהוא מביא יותר נכון? מסמוטריץ' והציונות הדתית מנדטים, מה אתה עושה? תרוץ, תתחיל להיות בשטח, תרוץ לבד, רוץ בן תתחיל ורוץ. את הקמפיין שלך, במקום להתחיל אותו מ-15 בספטמבר, תתחיל אותו מ-15 ביולי, ובהצלחה לך. אגב, יהיה לו גם יותר קל, אפרופו, שמענו אותו השבוע, אומר, לקדם חקיקה. מקדם חוק גירוש, לא יודע אם יצא לך לשמוע. שמעתי, שמעתי. בן גביר רוצה לחוקק חוק גירוש, שיגרש מפה אנשים. איך? באיזה דרך? כל רכבת, אוטובוס, אופניים, מטוס. לאן עם הרכבת? לאירופה. צריך ידיים מטות. הרכבת תעבור דרך לבנון טורקיה? עכשיו, את מי מגרשים? מגרשים את כל מישהו נגד מדינת ישראל, שזה מבחינה פרקטית, זה מי שפועל נגד מדינת ישראל, או במקרים של סיבות לאומניות, זורק אבנים או בקטבים לחיילי צה"ל. הוא מכניס גם את עופר כסיף לשם. כן, גם עופר כסיף. אני לא גזען, הנה גם יהודי, הביתה, או לצורך העניין, לאירופה. יהיה יותר קל בלי סמוטריץ', אני רק אומר לך, אתה בוא, אתה לבד, אני חושב שיהיה קשה, יהיה קשה להעביר את הדבר הזה. אתה חושב? כן, כי מאיפה תוואי הרכבת יעבור? נכון. אני עדיין בזה פשוט. חכים לרכבת הכי ג'אזית, עד בטורקיה ומטורקיה יש שם. מאיפה היא תעבור? בדיוק. אוקיי, אם כבר אנחנו מדברים על דברים שמתחברים או דברים שמתפצלים, אנחנו מאוד ביולוגיים היום, הרבה אמבות. פיצוץ. מתחברים וזה? כן, זה פה באמת. זה פיצוץ. נזרק רימון יד לימינה וכולם התפזרו. ימינה וואט? ימינה וואט. יש כזה? או ימינה אאוט. הנה. שלוש בקשות התפלגות בהסכמה של חברים מסיעת ימינה. ישר שם. אחרי זה אנחנו נעשה את החשבון ואני... א', זה יום היסטורי שבימינה הגיעו להסכמה למשהו. סיעת ימינה אשר תמנה את חברי הכנסת שנמנו עם הסיעה לפני התפלגות ותמשיך לייצג את מפלגת צל"ש. ציונות, ליברליות ושוויון. לא שמעת. זה סיעה אחת.
סליחה, רגע. רגע, אני אחרי זה אגיד לך, נלמד ביחד את הסוגיה, בסדר? לא הבנתי. הסכם השנה זה צלש. שתיים, חבר הכנסת פינדרוס, אני אומר לך, באמת, אני... אורבך, נעמיק בסוגיה. אתה מתבקש שלא להמציא מפלגות. לא, אני לא ממציא. לא במעמד הזה. אני לא ממציא. והסיעה שתהיה, הסיעה נוספת, סיעת אמונה, אשר תמנה את חברת הכנסת... זה רק מתחיל. אשר תמנה את חברת הכנסת עידית סילמן. ימינה, מפלגה, עשייה של שבעה מנדט, מפלגת השלטון. מפלגה מפוארת. איזה מוסדות. זה יום עצוב שמוסד תרבותי ציבורי פוליטי כך מתפרק. ואתה צוחק. אני מרגיש מחויבות למי שצופה בנו, לקהל שלנו, לאלו שמסתכלים על הפוליטיקה בעירת קודש. מי נשאר בימינה? אז איילת שקד, חברת סיעת ימינה. אביר קארה, ניר אורבך, וזהו. יש אחת. גם עידית סילמן. אבל גם בנט. כי היא גם לא קיבלה את הפיצול שלה. הוא התפצל וחזר, אגב. לא, הוא לא חזר עדיין. עדיין בנט. לא חזר. בנט, מתן כהנה ושירלי פינטו התפצלו, שהעשייה שלהם גם היא מפוצלת לכמה. מתן ושירלי במחנה הממלכתי, ונפתלי בנט בסיעת ביחד. לבד, בביחד. ביחד. רצתה עידית סילמן להתפצל לאמונה. או! שזה שבט שלה בבני עקיבא, דרך אגב, אנקדוטה מעניינת. בוגר. כן. אבל... אבל זה לא קרה. זה לא קרה. עכשיו, כשאומר אורבך, סיעת אמונה תמנה את עידית סילמן, זה היה לפני... לפני, מה שנראה עכשיו. מה שנראה עכשיו. מה שקרה, זה שעידית סילמן ביקשה להתפצל כמו כולם, ראיתם? לכל השאר אישרו, לא נעלה אתכם איך התפצלו השאר, היא הייתה צריכה לקבל את אישור ועדת הכנסת. ישבו חברי הכנסת, בין היתר, מיכל רוזין, ואמרו... מה נעשה לזו ש... זאת הרסה לנו את הקואליציה. יושבת ראש הקואליציה, שימו לב, אני נותן לכם הצעת צפייה. שימו לב לעידית סילמן שהיא קולטת, שכדי שתוכל להתמודד בליכוד, היא חייבת להתפטר מהכנסת. שימו לב. מי נגד? נעשה רגע. לא, אנחנו נעשה. אז שנייה. תצדיעו רביב, תבצעו רביב. אני רוצה הפסקה לפני. ארבע נגד. אני רוצה הפסקה עכשיו לפני הזה שלי. רוויזיה. רוויזיה, מי אמר את זה? אני ביקשתי רוויזיה. רוויזיה. אוקיי. מה תוצאות ההצבעה? תוצאות ההצבעה, תקריא. רגע, שנייה, ארבל, תגידי מה... שלושה בעד וארבעה נגד. על ההצבעה עכשיו. היא נגמרה. לא, אבל תגידי משהו על ההצבעה, אם זה רלוונטי. ההצבעה של בעד או נגד. ההצבעה הסתיימה. לא, אבל שנייה, את אמרת משהו על ההצבעה של זכות, אין זכות הצבעה נגד. הצבעה, הפסקה. רגע, לא אומרת, תעצרו את ההצבעה, עשו הפסקה. ארבל אסטרחן, היועצת המשפטית של הוועדה. תגידי משהו, תגידי משהו שזה לא היה נכון. לא יכול להיות. ההצבעה לא חוקית, רגע. את אמרת שאי אפשר להצביע נגד. מי אי אפשר להצביע נגד? זה חברי כנסת. רגע, מה התוצאות? אני לא שומע את התוצאות. ארבעה נגד, שלושה בעד. כלומר, אני לא, אז אני רוצה הפסקה. לא, גם היא אומרת לה, תגידי על הצבעה. הצבעה נגמרה, מה אתה עושה נקודת הצבעה? צריך לומר, עידית סילמן לא פוצלה מימינה, היא עדיין חברת ימינה. היא לא תתפצל מימינה. אבל אם היא תרצה להתמודד במפלגה קיימת, היא צריך להתפטר מהכנסת, כמו שעשה אלי אבידר, דיברנו עליו קודם לכן. שזה בטבין ותקילין כ-100,000 שקל ברוטו, שלוש משכורות, ועל זה לא מוותרים מהר. השלושה, שלוש משכורות, וזה כל הסיפור בסוף. אבל תראה איזה מהלך, נפתלי בנט, יושב ראש המפלגה, שנפגע קשות מעידית סילמן, מצטרף לחבירה, לעשות שליסייה עם נתן כהנא, להציע את נתן כהנא, לדפוק, סליחה על המילה, את עידית סילמן, והנה, המפלגה המפוארת הזו הגיעה לסיום. זה נקרא חיבוק עם קנק לעידית סילמן מהקואליציה, היא עדיין תוכל להתמודד בליכוד, היא רק פשוט צריכה להתפטר מהכנסת. והאירוע של השבוע, יניר, קם לו מחנה בישראל, אחרי שהיה לנו מחנה ציוני, מחנה דמוקרטי, יש עכשיו מחנה ממלכתי. לאחר שהסתיימה תקופת הצינון, המלאה הקבועה בחוק גמלה בליבי ההחלטה שלא לשבת מהצד, אלא לעשות מעשה. לעשות מעשה ולהצטרף למסגרת פוליטית ממלכתית. שתהווה בסיס לממשלה רחבה ויציבה לאורך זמן. בראייתי, עלינו לחתור להקמת ממשלה שתשלב את כלל הכוחות הממלכתיים הפועלים בישראל. תחזיר את היציבות השלטונית, תקדם את השיח המכבד ואת האינטרסים הלאומיים. סוחף? אין ספק. כן.
מנהל האולפן שלנו, מישל, פשוט לא... לא עמד בקריזמה, שסוחפת של גדי איזנקוט. תראה, גדי איזנקוט... כמה דיברו עליו, למי הוא יבוא, למי... רגע, אתה תגיד את כל מה שאתה תגיד בסוף. גדי איזנקוט באמת, כמשקל סגולי, מצליח להביא כמנדט, מנדט וחצי. הוא מגיע, הוא מוסיף מנדט וחצי. בממוצע, כן? כמעט שני מנדטים, תלוי באיזה סקר אתה מסתכל. זאת אומרת, אי אפשר לקחת את זה ממנו, הוא עדיין עושה את זה, אבל זה עכשיו. חודשיים וחצי לפני הבחירות. כשיש היי של מפלגה חדשה שקמה. מה יישאר בסוף? אתה יודע, יש כל מיני דיבורים על כך שהם קיוו שביום של הסקרים, כאילו, הסקרים הראשונים, זה יהיה פה פיצוץ של 18-19 מנדטים. זה לא קרה. וזה לא קרה. אני מזכיר לך את האיכות של גנץ ותקווה חדשה, הביאו 14 מנדטים בסקר הראשון. הראשון. באי שהיה, צללו מהר מאוד ל-10 מנדטים. 10 מנדטים, ועכשיו הם 12-13, 14, תלוי איפה מסתכלים. כן. זה בסקר הראשון קרה. וזה לא... אבל קם לו מחנה חדש, המחנה הממלכתי, אתה רוצה לומר משהו על השם יניר? מאוד מאוד קשה לי איתו. וגם זה מחנם. בקיצור. מעניין. זאת המחנץ של... נכון, נכון, בוודאי. אפשר לוותר על זה גם. כאילו, ברוחד, אני רוצה להגיד דבר אחד. יותר טוב מקלטח. נכון. כחול לבן תקווה חדשה. אני רוצה להגיד דבר חשוב. מפלגות שמדברות על אחדות, טוב יהיה להן אם הן יפסיקו להתחלק למחנות. נראה לי הגיוני. נכון. כשאתה מדבר על אחדות, אל תתחיל לחלק אותי למחנות. וגם מה זה אומר? מי שנשאר בחוץ הוא לא ממלכתי? פחות. פחות ממלכתי. כל מי שבחוץ הוא פחות ממלכתי. פחות הממלכתיות שלך, יניר. זה לא הממלכתיות של פעם. לא הממלכתיות של פעם, בדיוק. טוב, דיברנו לא מעט על ימינה, אז בואו נדבר על ראש ימינה, כן? נפתלי בנט. שפורש, לגמלאות. שפורש לגמלאות בגילו המופלג. הכינו לו סרטון, אנשי לשכת ראש הממשלה ואחרים. לא מוקדם מדי הסרטון? לא הבנתי גם... כי הוא עדיין ראש ממשלה חליפי, הוא עדיין נמצא. גם מה העיתוי? הנה. תמיד מחפש את האונר. מי האונר? צריך להיות אונר. יאללה, אני רוצה אונרשיפ. מי לוקח? מודדים דברים לפי ה-ROI. תקשיבו להיגד הזה. יש לו משפטי סבא, למות בומבה. מי ה-POC? Accountability. פגז. פגז. הוא אומר הרבה פגז. אני רוצה לאחל לנפתלי את כל הטוב שבעולם, ושהבן אדם יחזור לפוליטיקה. שתבלה מלא עם המשפחה, שתרווח הרבה כסף. ושתחזור במהרה, כי בסוף מדינת ישראל צריכה אותך. יניר, שתעזוב אותי, אני אאחל לך שתלך לעשות הרבה כסף. שאני אחזור במהרה גם. שתחזור במהרה. אבל... אבל אתה לא עוזב אותי. במהרה כמו שאתה יכול. אני לא מצליח להבין, נפתלי בנט מתפטר, הוא עוזב את הארץ, הוא נוסע לטיול שנתי. לאן הוא הולך? מה הסיפור? ככה הבנתי. למה הסרטון הזה עכשיו? הוא עדיין ראש ממשלה לחליפי, הוא עדיין שם כאילו השתלטו לו... הוא עדיין שם בקבינט. השתלטו לו על הטוויטר וכתבו לו תודה רבה לך, צוות בנט, אנחנו חודש וחצי אחרי כבר שהוא לא... פשוט לקח להם הרבה זמן להפיק את הסרטון הזה, יניר. זה היה אמור להיות לפני חודש וחצי. פשוט היה להביא את הילד שקט, שעבר לרוח הציונית, ועד שהוא... אולי הילד שקט חיכת שנפתלי יחתום לו על כל המסמכים שהוא משחרר לו את המפלגה ואז היא הסכימה לבוא? או, רעיון. קודם כל נדע שאתה בחוץ. ואז נכין לך את הסרטון. שני דברים. אחד, מאוד אהבתי את הנהג. גלילי. גלילי? שניים, הייתה חסרה לי שם שברית מאיר. שתגיד איזה מילה, בכל זאת. לא, היה חסר ראש המחנה הזה וראש המחנה הזה. כן, בדיוק. טל גנצבי ו... כן, כן. ויכולים להיות ביחד. סליחה על השאלה, קוראים לקונספט. יניר גוזין. תודה רבה לך. היה נפלא. תודה רבה גם לכם, אתם יכולים לעקוב אחרינו כל העת, בכל מקום שרק תחפצו. עשו זאת בשמחה גדולה, אנחנו בכל האפליקציות, בטוויטר, באינסטגרם, בטלגרם, בפייסבוק, אפליקציה רנדומלית. נתראות. קנדי קראש. שלום.